טוב, ערב טוב, אנחנו נמצאים, ממשיכים בלימוד בספר ליקוטי הלכות, הלכות פריקה וטעינה, הלכה ד' אות י"א, פריקה וטעינה, הלכה ד' אות י"א. אנחנו פשוט ניכנס ונתחיל לקרוא את לשונו הנפלאה של רבי נתן. אבל השם יתברך, הכריחו לילך, כי השם יתברך עשה נפלאות גדולות, אף על פי שלא היו ישראל כדאי, ועשה אותות ומופתים גדולים ונוראים במצרים, ובכל זה הראה שכל הפעולות משונות ממנו יתברך בעצמו, והם בידו כחומר ביד היוצר, ויכול לשנות אותם בכל עת כרצונו. כי יכול לעשות ממטה נחש, ומנחש מטה, וממים דם, ואחר כך מדם מים, וכן כולם. כי כל הפעולות משונות בידו, כי כולם נמשכים ממנו לבד, מאחדותו הפשוט, ועל ידי זה הוציאם ממצרים, ומכל הצרות, משטיפת הדמים, כמו שכתוב, ואומר לך בדמייך חיי וכו'. והכל היה כדי שיודו ויהללו שמו יתברך תמיד. כמו שכתוב, ולמען ספר שמי בכל הארץ. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך וכו'. אז רבי נתן בעצם מאיר לנו פה את כל הפרשיות הללו של הגאולה, ואנחנו נמצאים ממש עמוק בתוך הפרשיות הללו, והוא מאיר לנו פה את האור הפנימי של הפרשיות הללו. מה בעצם הסיפור הגדול של מגלות מצרים לגאולה ממצרים? מה טיבו הפנימי של השינוי שהתרחש שם? מה שמתרחש שם, מסביר לנו רבי נתן, זה בעצם המעבר ממצב של פעולות משונות לאחדות פשוטה של הבורא יתברך. וכן עשו ישראל, כמו שכתוב, ויאמן העם וישמעו כי פקד השם את בני ישראל, וכי ראה את עוניים ויקדו וישתחוו. קידה והשתחוויה זה בחינת הודאה בלב שלם, בחינת קריאת מודים. ותכף שהתחילו להמשיך בחינת תודה, התחיל להאיר האמת וכו'. שעל ידי זה התחיל להאיר בחינת התגלות אחדות הפשוט, מתוך הפעולות משתנות. וכמו כן, נתבטל כוח המצרים שיונקים מהשינויים של הפעולות משתנות, שאין נכללים יחד. וכל מה שנתבטל כוחם, והאיר יותר בחינת התגלות אחדות הפשוט, חזרו תהלוכות דמים להילך כסדר יותר, וכן חוזר חלילה לטובה, עד שזכו לצאת ממצרים. אז רבי נתן בעצם מדבר איתנו פה על עצה לצאת מהגלות שלנו, ועוד מעט בעזרת השם נמשיך לשמוע את קולו הנפלא של רבי נתן, איך הוא בעצם בצורה ממש ממש ברורה מדבר על החיים שלנו, ואיך את החיים שלנו אנחנו יכולים להאיר ולסלק את החושך מהחיים שלנו, על ידי עצה שכלולה במילה אחת פשוטה, שכל ילד מכיר את המילה הזאת, קוראים למילה הזאת תודה. בתוך המושג של תודה, כלולים תיקונים עצומים ונפלאים של הגאולה. אז בואו נמשיך לקרוא את הלשון הנפלאה של רבי נתן. אנחנו ממשיכים אנחנו נמצאים בדף ס"ד עמוד ב'. ואז באותו הלילה אמרו שיר והלל, כמו שכתוב השיר, יהיה לכם כליל התקדש חג. ואז המשיכו ביותר בחינת תודה,
שזה עיקר הגאולה, עד שזכו לקריאת ים סוף. מה שזכינו שבוע שעבר, פרשת בשלח, שאז היה גמר גאולתם, שאז אמרו שירת הים בשמחה רבה, כי אז נשלם ההודעה בשלמות נפלא על ידי שירת הים, היא בהא תליא כנ"ל. והעיקר זכו לזה על ידי אהרון שלא חלק על משה. אדרבה, יצא לקראתו בשמחה, ואהרון היה נביא וגדול הדור, והרוב ישראל סמכו עליו, ונכללו במשה על ידו, ועל ידי זה עיקר התגלות אחדות הפשוט, מתוך פעולות משתנות, על ידי שרבים מסכימים לדעה אחת אמיתית וכנ"ל, שזה נעשה על ידי אהרון וכנ"ל. אז קודם כל, רבי נתן, מורנו ורבנו גאון עוזנו רבי נתן מברסלב זיכרון צדיק וקדוש לברכה, מסביר לנו פה על בסיס יסודות דעתו הקדושה של אור האורות, הנהר המתאר מכל הכתמים, רבנו נחמן בן פייגה, זיכרונו לברכה, את הסיפור של גאולת מצרים ואת הסיפור של קריאת ים סוף על פי היסוד הזה. ורבי נתן אומר פה חידוש נפלא. רבי נתן אומר, אתה יודע מה היה הדבר שבזכותו הם זכו, והעיקר זכו לזה על ידי אהרון שלא חלק על משה. מי שמע כזה חידוש נפלא? רבי נתן בא ואומר, אתה יודע מה היה שם הסיפור? הקדוש ברוך הוא נמצא, הקדוש ברוך הוא היה גם לפני גאולת מצרים, והוא היה גם אחרי גאולת מצרים. היה שם את ההסתרה, את הקליפה, את האתגר, וכל העניין הזה של גלות מצרים ופרעה. מגיע השליח של השם יתברך, משה רבנו, הצדיק האמת, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו. שם לו שליחות, אומר לו מה לעשות. ואז מה קורה? משה רבנו, שבאמת כמו שראינו, שגם ראינו את זה שבוע שעבר, משה רבנו חשש, ראינו את זה גם לפני זה, משה רבנו חשש מהעניין הזה, שהם לא יאמינו, ובסוף הוא מגיע, ומה קורה? אהרון לא חלק על משה, אהרון היה יותר גדול בגיל ממשה, ומזה ראינו בליקוטי הלכות לעיל, שמזה הוא חשש, משה רבנו חשש מזה, ראינו בדף ס"ג, עמוד א', ובדף ס"ג גם עמוד ב', אז ראינו שהאהרון, כתוב שם בדף ס"ג עמוד ב', כתוב שם, ואמר לו, הלא אהרון אחיך הלוי וכולי, הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו וכולי. אז הוא אמר לו, היינו שגילה לו, שאף על פי שאי אפשר עדיין להמשיך השלום בשלמות, להשוות כל השינוי דעות יחד, שבזה תלוי הגאולה כנ"ל, אף על פי כן על ידי אהרון ותלמידיו, שיהיו נכללים עמו באהבה ושמחה, על ידי זה תהיה הגאולה. וכן רמז לו עד הסוף האחרון, שבכל דור ודור, על ידי מעט הצדיקים והכשרים, שנכללים יחד בהצדיק הרבי האמיתי, שהוא בחינת משה, על ידי זה בעצמו מתגלה אחדות הפשוט מתוך הפעולות משתנות, עד שסוף כל סוף תהיה גאולה שלמה על ידי זה. אז שם הוא כבר אמר לנו את הנקודה הזאת, שהעניין הזה שאהרון הכהן לא חלק על משה, אלא אדרבה, יצא לקראתו בשמחה, וכיוון שאהרון, אומר רבי נתן, היה נביא וגדול הדור, והרוב ישראל סמכו עליו. חשוב לזכור שמשה רבינו במשך הרבה מאוד שנים נעדר מארץ מצרים, הוא ברח לארץ מדיין, במשך 10 שנים הוא לא נמצא. ובואו סתם נדמיין איך זה נראה. יש לך אומה ישראלית שמשועבדת לפרעה ולחילו ולעבדיו המצרים, ויש את האומה הישראלית שהיא גוי מקרב גוי, שהם היו כבר במ"ט שערי טומאה, כמו שחז"ל אומרים, אבל עדיין היה להם את שבט לוי, והיה להם גדולי הדור, וגדול הדור, בעצם בהתחלה גדול הדור היה עמרם, אבל בשלב מסוים כנראה
אני לא יודע אם אברהם בשלב הזה נפטר או לא נפטר, זה לא כתוב פה, אבל ככה רבי נתן אומר שאהרון היה נביא וגדול הדור, והרוב ישראל סמכו עליו. בואו נתאר לעצמנו את מרן רבי עובדיה, זיכרון צדיק וקדוש לברכה, או את רבי חיים קניבסקי, שמגיע מישהו שמתחיל לדבר עכשיו דיבורים על גאולה וזה, וגדול הדור, רבי חיים קניבסקי, רבי עובדיה יוסף זיכרונו לברכה, לא רק שלא חולק עליו, אלא יוצא לקראתו בשמחה. אז בעצם כל הכלל ישראל נמשכים אחרי מישהו שהם סומכים עליו. אז הפעולה הזאת, שאהרון הכהן בחר לא לחלוק על משה, ונראה אם רבי נתן כותב את זה, אני ככה חושב שלכאורה אפשר להבין מתוך לשונו, שהיה פה איזשהו ניסיון, איזושהי בחירה, זאת אומרת, סתם ננסה לדמיין את זה בראש שלנו, אהרון במשך הרבה מאוד שנים, הוא מנהיג, הוא כנראה הוא נביא, הוא גדול הדור, הוא קיבל מאבא שלו, עמרם, כן, זה מגיע עד יעקב אבינו, כן, זה השבט של התורה. עכשיו, משה רבינו, הוא אמנם בן למשפחה חשובה, אבל בוא נזכור שמגיל ינקות, איפה הוא גדל עד גיל 18? בארמון של המלך הכי רשע והכי טמא שהיה אז בעולם. וכתוב גם במדרש שפרעה מינה אותו להיות המושל על הבית שלו. תחשוב, המנכ"ל של הבית הלבן, כן? הבית הלבן, אולי זו קצת דוגמה פחות טובה. המנכ"ל של הקרמלין, בכיכר האדומה ברוסיה, ציר הרשע, שמשם יוצאים כל הגזרות הכי קשות. תחשוב, יהודי שממונה להיות האיש השני בממלכה שעושה הכי רע לעם ישראל. והוא גדל שם. אז עם כל הכבוד לזה שאנחנו היום יודעים שהוא היה צדיק, והיה לו אכפת, והוא יצא והוא רע בסבלותם, זה אנחנו יודעים, זה התורה מגלה לנו. אבל תחשוב, מה יכולים לחשוב האחים שלו והאחיות שלו, הרי לא כולם ראו את הרגע הזה שבו הוא סיכן את עצמו להציל ולהרוג את המצרי. לא כולם ראו את זה, זה אירוע שמישהו ראה, לא כולם ראו. לא היה אז ערוץ 14, וגם אפילו לא ערוץ 13, ומי שראה ראה, ומי שלא ראה, לא ראה. ואחרי זה אנחנו רואים שדתן ואבירם, הם הפיצו את הדלטוריה, את הלשון הרע, ואמרו שהוא הרג את המצרי, והם סיפרו, זאת אומרת, גם אלה שסיפרו, לא בהכרח סיפרו את זה כמשהו טוב, על משה. זאת אומרת, תחשוב, אם הם סיפרו את זה למלך, הם סיפרו את זה כדבר לא טוב. הנה, תראה, המנכ"ל של הממלכה שלך הרג מצרי. עכשיו, אז מן הסתם, אלה ששמעו על המעשה הזה שהוא עשה, אולי יהודים ששמעו את זה, אולי התפעלו, כן? כנראה, אבל לא כולם שמעו את זה. עכשיו, הוא לא סובל איתם את הסבל, הוא לא נמצא איתם, הוא בכלל נעלם. והוא נעלם, ובאותה תקופה יש יהודי שקוראים לו אהרון הכהן, והוא בעצם אהרון הכהן, הוא מנהיג, כמו שכותב, הוא גדול הדור, הוא נביא, הוא נמצא במצרים, ולכן כאילו משה רבינו, כשהשם אומר לו, לך ותדבר עם פרעה וזה, משה רבינו אומר, מה, יש לי אח, הוא גדול ממני בשנים, והוא לא רק גדול ממני בשנים, רבי נתן כותב לנו פה, שהוא היה נביא והיה גדול הדור, מה זה, אני אבוא במקום אחי, אני אבוא ואני, כאילו, מה, לא, עכשיו גם היה פה חשש אמיתי, זאת אומרת, שהם לא יאמינו לי, משה רבינו לא סתם טען את כל הטענות, ותחשוב גם על אהרון, אין לנו רשות לדבר על אהרון, אבל אם רבי נתן פה מדבר על זה שבזכותו, הוא כותב, העיקר זכו לזה על ידי אהרון שלא חלק על משה, זאת אומרת, היה פה איזושהי זכות, הייתה פה איזושהי בחירה, אהרון בחר לא לחלוק על משה, זאת אומרת, אני מדייק מזה, לכאורה שהיה איזשהו מקום לבוא ולהגיד, רגע, מה קורה פה? האחד בא לגור, כאילו, בסדר, אתה מספר שבאת, לא היית פה כל כך הרבה שנים, אתה בא ממדיין, אתה מספר שהשם התגלה לך, ושיש לך שליחות כזו, ואנחנו רואים שהאהרון בוחר לא לחלוק עליו,
ולגלות את האחדות הפשוטה, להאמין לדבר הזה, למסר הזה שמביא משה, ובזכות זה מגיעה הגאולה. כדי להבין את זה, רק נדמיין לעצמנו את התסריט האחר שהיה יכול להיות. כי אם רבי נתן כותב שהעיקר זכו לזה על ידי אהרון, שלא חלק על משה, זאת אומרת שהייתה פה בחירה והיה פה אופציה אחרת. סתם בואו נדמיין מה יכול להיות. מגיע מישהו חשוב ויקר, ואנחנו לא מכירים אותו הרבה שנים, והוא מספר שהשם התגלה לו, שהשם דיבר איתו, ושהשם אמר לו כל מיני דברים. אז בואו נדמיין איך זה יכול להיראות בתרחיש השחור, ויוצאים פשקווילים, מה זה הדבר הזה, הגיע מישהו, מאיפה הוא הגיע, איזה רפורמי מדייני, לא מכירים אותו, לא יודעים מי הוא, כאילו מה, והוא מדבר בשם השם, הוא אומר דברים, ומה פתאום להאמין לו, והוא עוד כבד פה וכבד לשון, הוא המגמגם הזה, הוא יהיה עכשיו השגריר באום, אתה מבין? הוא עכשיו יבוא לדבר עם העריץ הכי גדול בהיסטוריה של אז, והוא ידבר בפניו, כדי לדבר בפני מלך, כדי לדבר בפני שר, צריך שיהיה לך יכולת דיבור, רטוריקה, משהו, גם לדבר היום להבדיל, כן, באיזה ועדת כנסת, צריך קצת יכולת דיבור, אי אפשר לשים, בא מישהו, אנחנו יודעים שהוא מהמשפחה החשובה שבישראל, הוא במשפחת אמרם ולוי ויעקב, בסדר? קודם כל, אגב, אני רוצה לומר שבאופן תיאורטי, בתרחיש עוד יותר שחור, לך תדע, אנשים יכולים להגיד, מי אמר? כאילו, הוא הרי נמסר לאימוץ, לבת פרעה, כולם יודעים את זה, אולי לא כולם יודעים את זה, וכמו שיש דתן ואבירם שמדברים לשון הרע ומבלבלים את המוח, כמו שאומרים, ומספרים סיפורים רעים על משה ביחס לפרעה, יכולים גם לדבר כל מיני דיבורים. הוא טוען שהוא מהעם שלנו, זה אני לא יודע אם היה פיקפוקים כאלה ברמה כזאת, אבל החוסר אמון הוא יכול להגיע לכל מיני מקומות, ובמקום זה אנחנו רואים שלא. אבל אם ננסה להבין לאיפה זה היה יכול להגיע, אז דבר כזה יכול להגביר את הפעולות המשתנות. כי בעצם טוב, שוין, הגיע איזה מישהו ממדיין, לא יודע, לא מוכר, לא ידוע, הוא לא היה פה הרבה שנים, הוא טוען שהוא בן למשפחת האצולה, יכול להיות זה נכון, חלק פה מהציבור אומר שכן, אנחנו עמוק בתוך השיעבוד, הוא לא איתנו, הוא מדבר על גאולה, עכשיו, מרגע שהוא מדבר על גאולה, המצב רק נהיה, לכאורה למראה עיניים, רק נהיה מחמיר והולך, כי פרעה מתרגז, לא מאשר לנו את התבן, אנחנו קוראים תחת הנטל, מה הולך פה? אז תחשוב איזה ניסיון זה לעם ישראל לתת אמון בבן אדם כזה. ובעצם רבי נתן תולה את הזכות הזאת באהרון הכהן. כי בסוף עם ישראל זה עם שיודע לכבד את מנהיגה ואת גדולה. ואהרון הכהן כן היה איתם כל השנים האלה. אמנם הוא לא היה בשיעבוד, כי הוא היה משבט לוי, אבל הוא היה שם. הוא היה שם, הוא היה מה שנקרא אמר הדאתרא, הוא היה שם. אז הם סמכו עליו, אומר רבי נתן. וברגע שהוא לא חלק על משה, ולא הוציא פשקווילים על משה, ולא אמר מה זה לא שערום אבותינו ומי זה ומה זה, וטוב, לא נזכיר דוגמאות מהתקופה שלנו, אבל לא חסרות דוגמאות על מריבות בין אחים, של פעולות משתנות ומשונות שהחריבו ומחריבים את ביתנו ושורפים את היכלנו מדי יום ביומו לצערנו הרב. והנה פה יש דוגמה לגאולה, איך נראית גאולה. אהרון הכהן יותר גדול ממשה בגיל, הוא גם מבוסס בתפקיד שלו, הוא מנהיג הדור, הוא נביא וגדול הדור. בא אח שלו הצעיר, ואומר, הקדוש ברוך הוא דיבר איתי, ויש לי תפקיד לגאול את ישראל. בואו נחשוב כמה ויתור על אגו יש פה, כמה עומק של מידות, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ורעך ושמח בליבו, הלא אהרון אחיך הלוי, הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. אהרון אחיך הלוי, הוא בא מאותה משפחה, הוא יותר גדול ממך, אומר לו הקדוש ברוך הוא בשנים,
הנה הוא יוצא לקראתך, והקדוש ברוך הוא מעיד ואומר, ורעך ושמח בליבו. לא רק שהוא לא יחלוק עליך ולא יפרסם פשקווילים בחוצות קריה, ולא ירדוף אותך בצורה גלויה. גם בלב שלו הוא ישמח שאתה עולה לגדולה, ואתה מנהיג את ישראל, הוא איש אמת, והוא ירצה לגלות את האמת הפשוטה מתוך הפעולות המשתנות. ועכשיו בואו נמשיך באות י"ב, בדברי רבי נתן, איך רבי נתן מתרגם את כל הסיפור הגאולי הזה. איזה יופי של מסר, מה שרבי נתן מלמד אותנו פה, באות י"ב הוא ממש ינגיש לנו את זה לתוך החיים שלנו, אבל לפני זה אני רוצה שוב להתעכב על הנקודה. רבי נתן פה כדרכו הנפלאה והעמוקה והמדהימה, הוא בעצם אומר פה דבר מאוד מאוד עמוק. כשאתה חושב על גאולת מצרים, גאולה לאומית של עם שלם שהיה משועבד, אתה יודע מה השורש של התיקון הזה שהתרחש שם? הוא התרחש בין שני אחים, סיפור מאוד מאוד אנושי, פשוט, עמוק, כמו ששמענו ממורנו ורבנו, מהרב שלומי דסה, שאמר על העניין הזה של מה הוא רחום אף אתה רחום, מה הוא חנון אף אתה חנון, לא כתוב מה הוא רחום אף אתה תהיה רחום, שזה אומר שכשאתה מגלה את האלוקות, אתה מגלה את הקדוש ברוך הוא בתוכך ממש. אז ברגע שאהרון הכהן לא חולק על משה, הוא בוחר לא לחלוק על משה, יש לו בחירה בין לצאת במסע של שטנה ומחלוקת ופעולות משתנות ומשונות על משה, ואז לקבור את הגאולה האפשרית, חס ושלום, במו ידיו, והוא בוחר לא לחלוק על משה, והוא בוחר להיות בענווה, והוא בוחר לתת צ'אנס לאחיו הצעיר, שלא היה שם כל השנים, והוא מדבר בשם השם, והוא נותן אמון בדברים שלו. כמובן שאנחנו לא יכולים לדבר על גדולי ישראל, מתוך המבט הקטן שלנו, אבל אני רק חושב שדרך הקריאה ברבי נתן אפשר, בזהירות רבה, אבל אפשר לראות איך הוא מנגיש לנו את הסיפור הזה. הסיפור של הגאולה לא מתחיל רק ממשהו מיסטי גבוה שהוא מעל ההשגות שלנו. הסיפור של הגאולה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו ביום יום שלנו. כל אחד מאיתנו יש לו בחירה הרבה פעמים לבחור בין לחלוק על מישהו או על משהו, לבין ורעך ושמח בליבו. ואם כבר בזה עסקינן, אז אני אומר עוד איזה נקודה מהשפת אמת, זיכרון צדיק וקדוש לברכה, ואז נמשיך בדברי רבי נתן. מעניין שהתורה מציינת במילים, הלא אהרון אחיך הלוי וכולי, הנה הוא יוצא לקראתך, ורעך ושמח בליבו. מה זה התוספת של ורעך? הוא יראה אותך, ברור שהוא יראה אותך, מה זה התוספת הזאת? אז אני רוצה לבאר את השאלה הזאת על פי יסוד שהשפת אמת אומר על מכת חושך שקראנו לפני שתי פרשיות. כתוב בפרשת בו, שבמכת חושך, איך כתוב? ולא ראו איש את אחיו ולא קמו. אז רש"י כותב שבשלושה ימים הראשונים של החושך לא ראו, היה חושך, בשלושה ימים האחרונים של החושך היה כזה חושך שלא יכלו לזוז מהמקום. זה הפירוש שכולנו מכירים מרש"י הקדוש. השפת אמת, מגור, הוא כותב דבר מאוד מאוד מעניין, הוא אומר, ולא ראו איש את אחיו ולא קמו. כשלא רואים אחד את השני, אין תקומה. הדבר הראשון במערכת יחסים המתוקנת של יהודי עם יהודי אחר, או של בני אדם עם בני אדם אחרים, זה לראות אחד את השני. זה לפני השלב של לראות את הכאב שלו, זה לפני השלב של לעזור לו, זה לפני השלב של לשמוח בשמחתו או לפרגן לו, זה לפני השלב של ואהבת לרעך כמוך, הרבה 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 לפני זה. לראות שיש כאן עוד מישהו חוץ ממני. אז ורעך, הוא יראה אותך, הוא יראה אותך. ברגע שהוא יראה אותך, ושמח בליבו, ואז כל שאר הגאולה.
עכשיו נמשיך באות י"ב, רבי נתן במתק לשונו ממש ממשיך להנגיש ולהכניס לנו את כל האור של הגאולה לתוך הגלות שלנו, לתוך ההתמודדויות שלנו. אומר רבי נתן, ועיקר כוונת דברינו הוא שיבין כל אחד מזה רמזים לעצמו, להחיות ולהשיב נפשו, בכל עת, בכל מה שעובר עליו, כל ימי חייו, כי על כל אדם בהכרח שיעבור עליו כמה וכמה מיני הרפתקאות ותלאות וכו'. כי אדם לעמל יולד, וכמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כולי גופה דרופתקי נינו וכו'. כל הגופים עמלים וטורחים, אשרי מי שעמלו בתורה. בפרט בגלות הזה, אז אומר רבי נתן, כי אדם לעמל יולד, וכמו שאמרו רבותינו ז"ל, כולי גופי דרופתקי נינו וכו'. כל הגופים עמלים וטורחים, זה חוק טבע, בפרט בגלות הזה, אשר תחפו עלינו צרות, ואין לנו חיות, כי אם על ידי ההרחבות, שהשם יתברך מרחיב לנו בין צרה לצרה. וגם בתוך הצרה בעצמה, יש הרחבות גדולות בבחינת, בצר הרחבת לי, כמו שמבואר בסימן קצ"ה. כידוע ומפורסם, רבינו הקדוש רבי נחמן בן פייגא בליקוטי מוהר"ן, חלק א', סימן קצ"ה, מבאר את הפסוק בתהילים, ודוד המלך אומר במזמור ד' בתהילים, בצר הרחבת לי. מה זה בצר הרחבת לי? מבאר רבי נחמן דבר נפלא. בדרך כלל על פי הפשט, איך מסבירים בצר הרחבת לי? בצר, כשהיה לי צר, הרחבת לי, כאילו הושעת אותי מהצרה. כאילו מפרשים את זה בעצם כקונטרה, כניגוד, ביחס של הנגדה. זאת אומרת, היה לי צר, היה לי צרה, ואז הרחבת לי וביטלת לי את הצרה. בא רבי נחמן, ובחוכמתו הנפלאה הוא מסביר, והוא אומר, בוודאי ובוודאי שאנחנו מבקשים מהשם יתברך לבטל את הצרות, לבטל את המינוסים בבנק, לבטל את הגירושין מן העולם, לבטל ניכור הורים מן העולם, לבטל מוות מן העולם, לבטל טרגדיות קשות שאנשים צעירים נפטרים, כל מיני דברים, כל מיני מיצרים, בוודאי שאנחנו מבקשים ישועה שלמה. ואנחנו לא מוותרים, כמו שבמקום אחר רבי נחמן אומר, לא לוותר להשם יתברך, ככה יש כזה ביטוי של רבי נחמן, רבי נחמן הקדוש, שהוא כולו אוצר של יראת שמיים, כמו שמבואר, שהוא אמר על עצמו, אני אוצר של יראת שמיים, והוא מחנך אותנו ליראת שמיים, ולכבוד ולדרך ארץ, אבל רבי נחמן בעצמו אומר, בתפילה לא לוותר להשם יתברך. גם כשיש קצת ישועה להמשיך להתפלל ולבקש, זה נושא מאוד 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 עמוק להבין איך זה מסתדר עם זה שרבי נחמן אומר לא להתעקש, הדרך שלו הייתה לא להתעקש. שמעתי בזה מהלך שרב לוי יצחק בנדר, זיכרונו לברכה, היה אומר, זה לא בדיוק הנושא שלנו, אבל אם כבר פתחתי את השאלה, אז כן, כדאי להזכיר גם את התשובה, כדי שלא נצא רק עם השאלה. רב לוי יצחק בנדר, זיכרונו לברכה, היה אומר את הדבר הבא, הוא היה אומר שבוודאי ובוודאי בן אדם מתפלל, והוא לא נושע עדיין מהתפילה שלו, הוא ממשיך להתפלל, אז הוא לא בא לקדוש ברוך הוא והוא אומר לו, קדוש ברוך הוא, אני יודע יותר טוב ממך חלילה מה טוב. לא, אנחנו מבקשים ומבקשים, אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא שהוא יודע יותר טוב מאיתנו מה טוב לנו, ואנחנו ממשיכים לבקש לפי הטוב הנראה והנגלה, לפי מה שאנחנו מסוגלים להבין ולקבל, אבל אנחנו מתעקשים על הרצון. אבל בואו לא נתפזר, נתמקד. בעצם, בצר הרחבת לי, אומר רבי נחמן את היסוד הזה. כשאני בתוך הצרה, כשעדיין לא נושעתי ישועה שלמה, אני בוחר לחפש את ההרחבות בתוך המיצרים. כלומר, יש ישועה שלמה שאנחנו מבקשים, מייחלים, מצפים, זה נכון, זה חשוב, זה גדול, זה נפלא.
אבל מה עושים עד שהישועה השלמה מגיעה? מה עושים? כמו הסיפור על אותו יהודי שהגיע לרבה מרוז'ין, הריז'ין רבה, ושאל אותו, רבה, הוא שיתף את הרבה בכל מיני צרות שיש לו, אז הרבה אמר לו, הקדוש ברוך הוא יעזור. אז הוא אמר, רבה, אבל מה יהיה עד שהקדוש ברוך הוא יעזור? ככה הוא שאל אותו. אז אמר לו הריז'ין רבה, עד שהקדוש ברוך הוא יעזור, הוא גם יעזור. עכשיו, זה לא רק איזשהו סיפור חסידי או משהו ככה בשביל ככה הצחות הלשון, אלא יש פה עומק מאוד גדול. זה מה שמבאר רבי נחמן על הפסוק בצר הרחבת לי. דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, בוודאי ובוודאי שאני מצפה ומחכה שאתה המלך, המלכי המלכים, המושל בכל, תושיע אותי מכל הצרות. אבל גם עכשיו שאתה מייצר לי, ואני יודע שזה אתה מייצר לי, לא אף אחד אחר, בתוך המייצרים אתה גם מרחיב לי. ואני רוצה להביא דוגמה איך להסתכל על החיים בצורה הזאת של הבצר הרחבת לי מרבי נתן בעצמו. בעלים לתרופה, יש מכתב שרבי נתן מספר לבן שלו, רבי יצחק, שהוא הגיע מהדרך, כנראה זה לא היה דרך כמו היום, אנחנו ככה, גם היום אנחנו נוסעים לאומן וזה, זוכים לנסוע, אז וואי, זה נסיעה, ו20 שעות נסיעה, וקשה לשבת וזה, אז רבי נתן היו לו הרפתקאות קצת אחרות, בלשון עדינה, והוא כותב שמה, וכשהוא הגיע מהדרך, אז היה לו את מה שנקרא בצקת ברגל, כאילו היה לו, הוא הלך המון ברגל, ואז הוא הגיע, אני חושב שהוא הגיע לאומן, אני לא זוכר אם זה לאומן או לברסלב, נראה לי לאומן הוא הגיע, ואז הוא כותב שכאילו בעצם היה לו את הבעיה הזאת ברגל, ואז הוא כותב שם במכתב לבן שלו, נדמה לי, ככה זה הלשון שלו, נדמה לי שהרגל שלי מתחילה להתרפא קצת. כשקראתי את המכתב הזה, שאלתי את עצמי, איפה תמצא מכתב של רב, גאון, קדוש, גאון הגאונים, בקיא בבבלי, ירושלמי, טור, שולחן ערוך, קבלה, שכל הדרך שלו מבוססת על דיוק, על אמת, על היקף, על ידע, על עיון מעמיק. כל הליקוטי ההלכות שלו זו גאונות מופלאה, שכל הנגלה והנסתר בלולים ובהירים לו, נשמה חדשה, כמו שאמר עליו רבנו הקדוש. ועוד הרבה הפלגות, שאיפה מצינו רב כזה גדול, שהוא כותב במכתב שלו, וזה מהמכתבים, דווקא בסוף ימיו גם, זה בשיא גדולתו, שהוא כותב, נדמה לי, כאילו, אני כאילו, זה כאילו, בעצם רבי נתן, בוחר לחזק את עצמו, ולהחיות את עצמו, דרך זווית המחשבה שהוא כבר מאומן בה, ומחונך בה, דרך היסוד הזה של רבי נחמן, של לחפש בתוך הצער את ההרחבה. אז הוא רק הגיע מהדרך. הוא עוד ממש לא סגור על זה שהבצקת שהוא צבר עכשיו בדרך עברה לו, והוא כותב, נדמה לי שהרגל שלי התחילה להתרפא קצת, ויהי רצון שנזכה לישועה שלמה. ולא שרבי נתן צריך את ההסכמות של המדע המודרני, אבל היום, שהעולם הזה של נפש וגוף והחיבורים בין הנפש והגוף, הרפואה מאוד התפתחה, והיום יש מחקרים וממש צילומים שיכולים להראות את זה, ומחקרים שמראים שאדם שרואה טוב, שאומר תודה, שמכיר טובה, שרואה את הקצת אור בתוך הרבה חושך, זה בן אדם שהבריאות הגופנית שלו באמת משתפרת יותר, מהר יותר, המערכת החיסונית שלו גבוהה יותר, זה דברים ממש בדוקים וידועים בעולם המחקרי הרפואי של היום, ולכן ככה בעצם, ככה אני חושב שאפשר להסביר את המכתב הזה שרבי נתן, מתוך אמון מלא, כן, רבי נתן לא מתעסק במחקרים רפואיים ובאקדמיה, אבל רבי נתן מתוך אמון מלא, בנחל נובע מקור חוכמה, בחכם שבחכמים, רבנו הקדוש רבי נחמן בן פייגא, שנתן כזאת עצה להתמודד עם מצבי קצה, כן? זה הסימן, לזכור באיזה סימן זה נמצא.
בליקוטי מוהר"ן, בסימן קצ"ה, קצה. במצבי קצה, תפתח סימן קצה ותתחזק. זה המסר שאפשר ללמוד, למצוא בתוך הקצה, בתוך הצר, בתוך המיצר, למצוא את ההרחבה. ועכשיו בא רבי נתן, וזה ממש פשוט זה לפתוח את האוזניים ולהקשיב למילים של רבי נתן, שהמילים שלו מדברות בעד עצמם. אז נקרא עכשיו איזשהו קטע ככה בשטף, וזה פשוט לשמוע ולהתמוגג כמה חיזוק יש בדברים הללו וכמה זה נוגע לחיים שלנו. פשוט לקרוא, להפנים ולהתחיל ליישם. אומר רבי נתן, וזה ידוע שכל מה שעובר על האדם, בוודאי כוונת השם יתברך לטובה. חשוב לומר, זה משהו שלא אמרנו בתחילת השיעור, וזה חשוב לומר שהשיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו של בן דודי היקר, נחמיה בן יונה, שיהיו הדברים הנפלאים של רבי נתן לעילוי נשמתו. נחמיה בן יונה אברהם. וזה ידוע שכל מה שעובר על האדם, בוודאי כוונת השם יתברך לטובה, כדי להזכירו לשוב ולהתקרב על ידי זה, ולמרק הפשע ולהתם חטאות, כמו שכתוב ויאמר כי ישובון מאבן. איזה דבר נפלא אומר פה רבי נתן. כל מה שעובר על האדם, בוודאי כוונת השם יתברך לטובה. איזו נחמה, איזו רפואת הנפש והגוף, איזה טל תחייה מונח במילים המתוקות של רבי נתן. כמה צריך להכניס את המילים האלה ללב, לתוך המצבים שלנו, לתוך האתגרים שלנו. וזה ידוע, וזה ידוע. וזה ידוע שכל מה שעובר על האדם, בוודאי כוונת השם יתברך לטובה, כדי להזכירו לשוב ולהתקרב על ידי זה ולמרק הפשע ולהתם חטאות, כמו שכתוב ויאמר כי ישובון מאבן. זאת אומרת, אומר רבי נתן, קשה לך בפרנסה, קשה לך בחינוך ילדים, בכל מיני דברים, תדע שכל מה שעובר עליך זה מהשם יתברך. יש מי ששלח עליך את האיסורים והמיצרים הללו וכוונתו לטובה, כדי להזכירך לשוב, כדי להזכירך להתקרב על ידי זה, למרק פשע להתם חטאות, כמו שכתוב ויאמר כי ישובון מאבן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מדבר אליי. כשאני סובל, אומר לי רבי נתן, אני צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מדבר אליי. וכשאני סובל חלילה, לא משנה ממה, זה תמיד דיבור של הקדוש ברוך הוא שהוא מדבר אליי לטובתי. אך רבים אומרים דחיות של שקר. פה מתחיל רבי נתן לתאר את הפלונטר. זאת אומרת, עד עכשיו, אם בן אדם עובר עליו מה שעובר, גם אם עובר עליו דברים מאוד קשים רחמנא ליצלן, אם הבן אדם הזה ברור לו ב100% שבוודאי מה שעובר עליו זה מהשם יתברך, והשם יתברך מדבר איתו, והוא ברור לו שזה לטובתו, והוא ברור לו שזה בשביל שהוא ישוב לקדוש ברוך הוא, ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, ולמרק פשע ולהתם חטאות, זה רבי נתן מתאר את זה כמצב טוב. זה רבי נתן מתאר את זה כמצב טוב. לא מצב טוב אידיאלי, כן? לא אידיאלי, שבן אדם שיהודי סובל, חלילה. זה מצב טוב במובן הזה, שמהמצב הזה, זאת אומרת, יש תוכנית, בתוך התוכנית נמצאים גם מצבים לא נעימים לנו, שבהם לפעמים הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בצורה שלא נעימה לנו,
ואם אנחנו מכירים בזהות המדבר, ומבינים שזה לטובתנו, לאו דווקא מבינים בשכל, אבל מאמינים באמונה שלמה שזה לטובתנו, אז זה מצב שבו זה בתוך מסלול התיקון, כן? אנחנו לא מאחלים לאף אחד, לא לעצמנו, לאף אחד להיות במצב לא טוב, אבל זה מסלול התיקון. איפה מתחיל הסיבוך? אומר רבי נתן, אך רבים אומרים דחיות של שקר ומטעים את עצמן, שמריבוי הצרות והאיסורים אינם יכולים ללמוד ולהתפלל ולהתקרב להשם יתברך. אומר רבי נתן, אתה יודע מה קורה? רבים, קודם כל, רבי נתן כבר מקדים ואומר לנו, איך אומר הפתגם, המיליארד סינים לא טועים? אז זה לא נכון. הרבים אומרים דחיות של שקר, הרוב לא קובע. זאת אומרת, רבי נתן אומר, אתה יכול לראות מצב שבו מאוד הרבה אנשים שמתמודדים עם ייסורים, הרבה, הוא לא אומר הרוב, הרבה אנשים שמתמודדים, מגיעים למצב שהם מספרים לעצמם סיפור שקרי. מה זה אומר? מטעים את עצמן, שמה? שמריבוי האיסורים, הצרות והאיסורים אינם יכולים ללמוד ולהתפלל ולהתקרב להשם יתברך. זאת אומרת, רבי נתן אומר, בן אדם שנמצא בתוך מצב של ייסורים, והוא אומר לעצמו, או שהוא אומר לנו, הוא אומר לרב שלו, הוא אומר לחבר שלו, שהוא לא יכול בגלל המצב הזה, לעבוד את השם, ללמוד ולהתפלל ולהתקרב להשם יתברך. קודם כל רבי נתן קובע שהסיפור הזה הוא סיפור שהוא שקר ביסודו, זה הבחירה של האדם, לפי איך שזה נראה ברבי נתן, יש לאדם בחירה מה לחשוב. באמת יש איסורים שאדם לא בחר בהם, באמת יש מצבים שאדם לא בחר בהם. לא כל מה שקורה איתנו נמצא במעגל ההשפעה שלנו. יש דברים שהם נמצאים במעגל הדאגה. אנחנו נמצאים בתוך נתונים מסוימים, ונבחרנו להיות בתוך המצב הזה. אבל יש לנו תמיד בחירה, מה תהיה הגישה שלנו, או מה תהיה צורת החשיבה שלנו, ביחס למה שעובר עלינו. אז יש האופציה הראשונה להגיד, אני בתוך ייסורים, אני בתוך מיצרים, אבל יש מי ששלח עליי את הייסורים, זה השם יתברך, והוא עושה את זה לטובתי, כמו שרבי נתן פירט, להזכיר לי לשוב, להתקרב אליו על ידי זה, למרג פשע, לאתם חטאות, ויש חלילה את האופציה שאדם יכול לבחור לספר לעצמו סיפורי סבתא, בעברית גסה, לספר לעצמו משהו שרבי נתן קורא לו דחיות של שקר, סיפור של הטעיה עצמית, של הונאה עצמית, רמאות עצמית. ובאמת אומר רבי נתן, ולהפך, שכל הצרות והתלאות והאיסורים, שהשם יתברך שולח על כל אדם, לכל אחד כפי עוונו, הכל הוא רק לקרב ולא לרחק. כי כוונת השם יתברך הוא בוודאי לטובה ולא לרעה חס ושלום. וכמו שאמרו רבותינו ז"ל, שחייב אדם לומר בכל עת, כל מה דעבד רחמנא לטב עבד. אומר רבי נתן, האמת היא הפוכה. מה האמת? האמת היא שכל הצרות, ואם רבי נתן הקדוש, קודש הקודשים, גאון עוזנו, רבי נתן, תלמידו של רבנו הקדוש רבי נחמן, שכל מילה מדבריו זו דעת קדושה של אור האורות, תקוות הדורות, רבי נחמן בן פייגה, אומר את זה, אז זה צ'ק עם כיסוי. כל הצרות והתלאות והאיסורים, הכל נכלל בתוך הכלל הזה, שהשם יתברך שולח על כל אדם, לכל אחד כפי עוונו, הכל הוא רק לקרב ולא לרחק. אין אצל הקדוש ברוך הוא הצקות, אין אצל הקדוש ברוך הוא נקמות, כדי בוא נפרק לך את הצורה, בוא חס וחלילה. וזה דבר מאוד מאוד עמוק, בן אדם צריך להתבונן בעצמו,
בחיים שהוא גדל בהם, בחינוך שהוא גדל בו, בסיפורים שהוא גדל לספר לעצמו, ולחשוב איזה סיפור פנימי הוא בנה או בונה לעצמו, על עצמו ועל השם יתברך ועל הקשר שלו עם השם יתברך. לפעמים אנחנו מגיעים למקום הזה של סיפור ההטעיה העצמית הזאת, מגיעים אליו לא באשמתנו, מגיעים אליו כי ככה התרגלנו, ככה עבר עלינו, אבל ברגע שאנחנו מתוודעים לדעת הזאת, לאמת הזאת, יש לנו בחירה אם לאמץ אותה, ולהתחיל לחיות חיים חדשים, מוארים, מלאי צמיחה. זה לא אומר שהכל יהיה בהכרח נעים, אבל זה אומר בהחלט שאנחנו נוכל לצמוח ולהשתפר. אז בואו רק נקרא את הקטע המסיים של מה העצה. אומר רבי נתן על כן עיקר העצה, הוא דרך הנזכרת להרגיל עצמו בתודה והודעה להשם יתברך, שהוא בחינת שעשוע העולם הבא, להודות ולהלל להשם יתברך, על כל החסדים והנפלאות שעשה עמנו עד הנה, והוציאו ומילאת נפשו מכמה צרות ותלאות בגוף ונפש וממון, כמו שאומרים בשבת ויום טוב בנשמת, אילופין ומלא שירה וכו'. לא נקרא את כל זה, אנחנו בעזרת השם בפעם הבאה נחזור שוב על כן עיקר העצה, אבל אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו ללמוד היום את היסוד הגדול של ההודיה, אני מזמין את כולנו ממש ליישם את זה, ממש יום יום, וממש הייתי ממליץ על טיפ, לקנות פנקס קטן ולנהל בו רישום יומי של הודעות. יהי רצון שנזכה להתחזק בזה, ונזכה לגאולה האישית והכללית בעזרת השם, אמן ואמן.